Living terror with government purges, acting out all of his monstrous urges, Big Brother plots that would make Orwell blush. These are the things that should give me a rush. Spying on Lenin and murdering Trotsky, vexing the West with his communist Plotsky, turning your dreams into scary nightmares. That is the way I forget all my cares. If the people call for freedom or democracy, I'll simply bump off everybody until there's nobody left but me. אם כן, אני אאלץ להסכים בפעם הראשונה, לא במדויק לחלוטין, באופן שלם ומוחלט. באופן מספרי. באופן מספרי, ולפחות מבחינת התיעוב שאני חש כלפיו, אם כי הוא גם הציל את העם, חברת הכנסת, כלומר, אני צריך לומר, שצודקת חברת הכנסת קסניה סבטלובה. קסניה. קסניה, שהיא אמרה, צריך להזכיר מי הסטלין, גרוע כמו היטלר, היה צורי יהודים בברית המועצות, מה שנכון. כלומר, הוא בהחלט תכנן להביא את היהודים. תגיד אבל איך קראו לו, מה שהיה המקורי שלו? קובה. יוסף דגוז'שווילי. יוסף דגוז'שווילי, כי הכינוי קובה. ושוב, אגב, אם את במהפכה הקומוניסטית, ופה עירית יכולה לעזור לנו, היה אפשר לקיים תפילת במניין של מי שהקים את הסובייט הראשון, סטלין דאג לכך שאי אפשר להתפלל. במניין הדו-לשונים. המניין עבר להגיד קדיש. שוב, באמת, אנחנו מכירים בארץ מספיק את סטלין? לא, אנחנו לא מכירים. תשמע, היה פה סיפור איתו, כי אני זוכר גם, כשהתחלתי ללמוד, פתאום הראו לי כל מיני מודעות בעיתונים, שעיתונים של מפאים ומפאים. נפלה שם שערים, כבתה שם, על המשמר. כבתה שם שעמים וכו' וכו'. קיבוצים התפרקו פה. סטלין הוא אחד הרוצחים ההמונים. הגדולים בהיסטוריה. הגדולים בהיסטוריה של המין האנושי, האיש. היה מטורף, הוא גם הגר רעיון שהוא רעיון מטורף לכשעצמו, וזה החלפת תושבים, החלפת דמוגרפית, כן. אני חושב שהמספרים שלו הרבה יותר גדולים משל היטלר, אבל אני חושב שיש פה משהו מהותי אחר, וזה העניין של איך הוא עשה את זה לעומת הסידור העולמי, ומה היטלר ניסה לעשות. לא, יש לי דבר יותר מדהים, ואני אגיד לך משהו, כי סטלין בדרך כלל מדברים על הרציחות ומיליונים שנרצחו. סטלין גם ניסה, בעזרת שכחתי את המדען הזה, לשנות את המדע. הוא החליט שהוא ילמד את החיטה איך לגדול, ושלושה מיליון איכרים אוקראינים מתו ברעב, כי הם הרעב, גבו ברעב, כאילו, זה במשחק. אתה כאילו מדבר איתי ואז אתה מרגיש שאני דיברתי. אני לא חושבת שצריך לעשות תחרות. אבל זה לא, לא צריך לעשות תחרות בין היטלר וסטלין, אבל העובדה היא שכאן בישראל, בגלל שהיה חיבור למורשת הקומוניסטית, אגב, לא רק, נדמה לי שהעיתון דבר כתב על זה ששמש שם אם נסתלקה. על המשמר, יהודה, על המשמר. יהודה עמיחי כתב שיר קינה למותו של סטלין, שאמת אפשר לחשוב. יוזיף. שזה כן, אבל יש פה התעלמות, בגלל שיש פה הרבה, אנחנו שורשינו, שורשי הציונות היא במזרח אירופה וברוסיה, שלא מספיק מדגישים את פשעי הקומוניזם לדעתי, כי לא רוצים להגיע לשלב הבא, שזה חלק מהפרדיגמה הקומוניסטית, החליף השם ועשתה קצת סלסול וקוראת לעצמה סוציאליזם באותה מידה של הצלחה. ענבל. זה באמת לא נלמד ככה בבתי הספר, לפחות מה שאני זוכרת, וזה היה לפני לא מעט שנים. לא מלמדים על סטלין. אבל מה? לא. לא מלמדים עליו. כן, מלמדים. מלמדים על המהפכה הקומוניסטית. לא מלמדים על סטלין, הבן שלך סיים בגרות. תלמידי ישראל מכירים, אני לראשונה פגשתי את סטלין שם, נתקלתי בחומר על סטלין בתיכון. אי אפשר להעמיד בחשיבות. אבל רגע, מספרית סטלין בטוח יותר, אבל לפחות מה שאני יודעת, מה שאני זה, הוא לא היה לו משהו ספציפי נגד היהודים, יותר ממה שהיה כלפי האחרים. פשוט הוא ראה אותם כמסכנים את העניינים. חבר'ה, בואו נחדור לשיעור ההיסטוריה. דבר ראשון, לא עכבר גנב, אחור גנב. כן. אוקיי, הדבר הכי אכזרי, סטלין הוא מייצג של זה, כן? זה הסוציאליזם המרושע, הרע, הרצחני. מקסיזם. שכל מקום שהוא הגיע אליו בעולם, סיים בערימות של דם, ערימות של דיכוי. הדבר הכי מדהים בעיניי, שיכול לדוגמה לשבת לידי איש אקדמי, אדם חכם שאני מעריך, ועדיין לחשוב שהסוציאליזם זה איזושהי שיטה שבכלל אפשר לחשוב עליה כשיטה לחברה, אחרי שהכי הרבה דם בעולם. אגב, ג'ון לנון בשירו עם